לילה טוב, אנחנו ממשיכים בתיקונים חדשים, תיקון תלת ועשרין, 23, הפסקה של ובית דוד קיימת לסתר מקדשה. בית דוד עומד לצד המקדש, דהם הקדשה קיים להכללה כולה מעילה לתתה, כי המקדש עומד לכלול את הכל מעילה לתתה, מלמעלה למטה. ומאי דנפיק מתאמן, ומה שיוצא משם, דוד נטיל ל, דוד נוטל את זה, ומיני התפרש לכל ישראל. זה התפקיד של המלך בגדול, גם זה כנראה אותו עניין למשיח, אבל זה הרעיון הוא שזו נשמה שהיא ממש יש לה איזה תפקיד מאוד מדויק ב, זה לא סתם המנהיג או המלך או ממש השפע לישראל מגיע דרכה, נשמות ישראל כלולות בה. רבי צדוק אני נזכר עכשיו בסוף צדקת הצדיק מעריך על הנשמות האלה, נשמות, הנשמה של הכהן גדול והנשמה של דוד המלך, מדי כל מיני דיוקים שממש קוראים במה שמדובר פה על התפקיד המרכז של הנשמות האלה, כל אחד בבחינה שלו. דה מלכה הכי קיים לנטלה לכל ישראל ודאי, שכך לכך עומד המלך ליטול לכל ישראל. אבל שימו לב, אנחנו מדברים על המקדש, הרי התחלנו לכל יד החזקה זה בית המקדש, חוזקם של ישראל, ויד באמת כבר מההתחלה של התיקון הזה זה, הוא אמר שזה אתר למלכה. אז יש קשר בין המקדש ליד לכוחם של ישראל, ולכל השפע שמגיע. ושלמה בנה בית מקדשה בשבע שנים וביתה בארביסר. הוא בנה את בית המקדש בשבע שנים ואת הבית שלו ב-14. אני נזכר שיש פה איזו הערה למטה, כתב שבמלאכים באמת כתוב שביתו בנה ב-13 ולא ב-14. אז יש פה איזה קושי עם הפסוקים פשוט, וכי הוא מסביר פה שזה 7 ו-7 כפו 2. בואו נראה אחר כך, נקרא אולי זה תירוץ למטה. ושלמה בנה במקדשה ב-7 שנים וביתה בארביסר, את הבית שלו הוא בנה ב-14. ורזדה וסוד זה זין להתכללו מיתתה לעילה ברזדה במקדשה, 7 שנכללו מלמטה למעלה בסוד בית המקדש, ו7 מעילה לתתה לנטלה לתתה כדקאיות, ו7 מלמעלה למטה ליטול למטה כקאיות. באמת אצל שלמה רואים את הקשר למקדש, מצד אחד הוא בנה את המקדש, מצד שני יש את הבית שלו, ארמון כאילו, והם קשורים אחד לשני. בית המקדש ב7 והבית שלו ב7 כפול 2, שהוא מרמז על נטילת השפע, ההתכללות מלמטה למעלה בסוד בית המקדש, והשפע שיורד מלמעלה למטה. ועוד, אז זהו, עכשיו מה לעשות שכתוב שם 13 עם הכל אל, נו מה פתאום נהיו לי או קטנוניים. כן, מצד שני כתוב שהוא בכתב יד רבנו כתב על הגליון עין לקמן תיקון סמכת 69, מראה שהרגיש בהצריך עיון. אז יש פה איזה משהו שלכאורה גם הרמח"ל הרגיש בו, וזהו. ועוד דוד יהיו ארביסר. עכשיו דוד הוא 14, הרי דוד זה הגימטריה שלו 14, אז זה יד. ועוד פעם אמרנו יד לכל היד החזקה, דה בי מקדשה תוק בית ישראל, זה בית המקדש חוזקם של ישראל. ואז קישרנו את המלך עם המקדש ועם יד ודוד פה עכשיו. ועוד דוד יהיו ארביסר, ורז אתה ודוד מנגן ביד, דוד מנגן בעצמו, כן, דוד מנגן ביד. הוא 14 והוא מנגן ביד ש-14.
מה העניין? סליק בשבע ונחית בשבע, דורם יפסו על הסידו, לא סידו, עולה בשבע ויורד בשבע. וכולו מילין דשלומו, וכולו מילין דשלומו, מחילה דוד נתן להו. זה ברור, שכל מה ש... כל העניינים של שלמה, בעצם מכוח דוד נטל אותם. ורז אדמילה, אל תשב בין המשיחיך, זוכרה לחסדי דוד עבדיך. זה כנראה פסוק ש... כן, כן, פסוק ש... שנאמר בשלמה. זהו, אז עשינו פה כמה קישורים של המקדש למלך ולשלמה המלך, ועכשיו גם לדוד המלך, שהוא באמת קושר את שהוא בעצמו גימטרי היד. אלה הסודות להיום. אלה טוב.